השם שלי זה יוסי, בן 24 מחולון. סיימתי שיעורי פיתוח קול עכשיו, והיה באמת מעניין. ממש הגשתי שיפור על הקול שלי, ועכשיו אני מרגיש יותר בשל לשיר, להופעות וכל זה. הכי נהניתי זה מהמורה שלי, חן. באמת נחמדה, היא הקליטה לי כל שיעור שעשינו ביחד, התאמנתי עליו בבית גם, ובאמת סיפרנו לגמרי את הכל ואת הדיקציה. הרגשה הכי טובה שהייתה לי. הליווי האישי של רובי היה באמת אחד הטובים שראיתי בחיים שלי, ובאמת עזר לי, ליווה אותי באופן אישי, דיברנו על הכל, וממשיכים הלאה, כמו שאומרים.